טבלה, האם יש לה בוהק יפה, האם הוא גמורה בצורה טובה? האזינו. שוקולד טוב צריך לעשות קול בהיר וצלול כשאתם שוברים אותו. הריחו. האם אתם יכולים לזהות ארומות שונות בשוקולד? ועכשיו החלק הקשה. שברו חתיכה ובמקום ללעוס אותה, תנו לה להינמס על הלשון. תראו אם אתם יכולים להבחין טעמים שונים. שוקולד טוב צריך זמן. שוקולד טוב יטעם טוב בצורה הזאת. שוקולד רע באמת לא יכול להסתתר. תהנו.